מסיימים איזשהו נושא בהלכות הכשרות, וזה נושא של אותם גזרות שגזרו משום בנותיהם. הזכרנו כבר שני גזרות שגזרו משום בנותיהם, בישולי נוכרים, זאת אומרת שלקות, מה שנקרא במשנה, ופת נוכרי, והיום אנחנו נדבר על יין של נוכרי. עכשיו, הדבר הזה מסיים לנו נושא שהתחלנו על פי המשנה שבמסכת חולין, שהמשנה דיברה על אלו דברים שאסורים ואין איסורם איסור הנאה. אז אחד מזה זה חלב שחלבו גוי ואין ישראל רואהו, ואחר כך ראינו על הפת שלהם, ראינו את השמן, שהשמן, גזירת השמן התבטלה, ושלקות ויין שלהם כמובן. קודם כל, על הנושא של השיעור, כמו שכתבתי בהודעה, זה דיני סתם יינם. המושג סתם יינם, והביטוי הזה, סתם יינם, הוא ביטוי מאוד מבלבל. כולם חושבים שיין שנגע בו גוי, אז דינו יהיה נסך. אז עליכם לדעת שזה לא נכון. כלומר, יין שנגע בו גוי, אין דינו יהיה נסך. יש לנו שני מושגים, שני מושגים שקשורים ליין. אחד זה סתם ינם, שזה יין של גוי, ואחד זה יין נסך. יין נסך זה יין שהתנסך לעבודה זרה, כאשר ההבדלים הם הבדלים גדולים ביניהם. יין נסך הוא אסור בהנאה מדאורייתא, כמובן שאסור גם משתייה, זה כמו שצריך להתייחס לכל דבר של עבודה זרה. אסור בהנאה, אסור בשתייה, אסור, צריך לשרוף את זה, צריך להשמיד את זה. לא ידבק בידיך, אסור שאדם יהיה לו משהו מדין יין נסך. מה זה יין נסך? יין נסך זה יין שהגויים היה להם מנהג לנסך את היין שלהם לפני הפסל, והיין הזה היה מקבל דין של עבודה זרה ממש. אנחנו מדברים היום על סתם יינם. למה אנחנו מדברים דווקא על סתם יינם? כי היום בשולחן ערוך כבר כתב שאין דרכם של גויים לנסך את יינם. כלומר, מי שהלך היום לחוץ לארץ, או גם בארץ, יש יבוא גדול של יין, ויקנה יין שאין לו הכשר מיקב בחוץ לארץ, אני יכול להבטיח לכם במיליון אחוזים שהיין הזה לא התנסך לפני אף פסל, ולא לא, לא, לא נעשה בו, לא נעשה בו שום דבר שקשור לעבודה זרה. אז למה היין הזה אסור? היין הזה אסור מדין סתם יינם. סתם ינם הכוונה היא, אולי הביטוי סתם זה הכוונה היא פה מלשון כאילו לא יהיה נסך, יין של יהיה נסך שהגוי ניסך אותו, אלא סתם גוי, יין של גוי. שגוי עשה אותו, גוי הכין אותו, גוי נגע בו, גוי מזג אותו, היין הזה נאסר בגזרת בנותיהם. זה אותו איסור של פת ואותו איסור של תבשיל. אלא שבו אנחנו נמצא דבר מעניין, שכיוון שיש מציאות שיהיה נסך, יש לנו את המושג הזה שנקרא יהיה נסך, בכמה דברים השוו חכמים את דיני סתם ינם לדין יהיה נסך. בכמה דברים חכמים עשו השוואה. במיוחד לפי דעת הבית יוסף, הבית יוסף אמר שיש השוואה בין סתם ינם לבין יהיה נסך, בכמה וכמה נקודות. אף על פי שמבחינה מציאותית זה שני מושגים שונים. ושאם אומרים לכם יין שנגע בו גוי, מה זה יין שנגע בו גוי? תשאלו כל יהודי, אגיד לכם יין נסך. תגידו לא נכון, זה סתם יינם. טוב, אז נראה עכשיו את דף המקורות. אומר הטור ככה: יין שנתנסך לכוכבים ומזלות אסור בהנאה. חכמים גזרו על סתם יינם משום בנותיהם, ואסרו אף בהנאה. אז פה השאלה, למה גזרו על יין איסור הנאה? הרי על תבשיל אין איסור הנאה, ועל פת אין איסור הנאה, כל האיסור הוא רק איסור אכילה. אז הוא שואל הטור, ואף על פי שלא עשו כן בשאר דברים שגזרו עליהם, אז למה גזרו על, למה על יין יש גזרת גם הנאה? הטעם, כיוון שיהיה נסך גמור אסור בהנאה, עשו סתם ינם כאילו ודאי התנסך. אז זו הסיבה. כלומר, יש פה השוואה שהיא השוואה בגלל המושג יין, שזה דמיון, אבל זה לא השוואה אמיתית מציאותית,
אלא חכמים נתנו לזה דין דומה. והחמירו לאסור בהנאה אפילו מגע יין נוכרי, סליחה, אפילו מגע נוכרי ביין שלנו. אבל רשב"ם כתב בשם רש"י, שכתב על שם הגאונים, דבזמן הזה אין איסור הנאה במגע של נוכרי ביין שלנו, דנוכרים בזמן הזה אין רגילים לנסך להכוכבים ומזלות. והווה לעניין איסוך כאילו אינם יודעים בטיב כוכבים ומזלות ומשמשיה. והווה כי תינוק שעושה יהיה נסך לאסור בשתייה ולא בהנאה, ועל זה סומכים בהרבה מקומות, ניקח יין מן הנוכרים בחובותיהם, אם הגוי חייב כסף ואין לו לשלם כסף מזומן, אז לוקחים במקום הכסף יין. ואת היין הזה מוכרים כדי לקבל את הכסף. וגם אם נגע נוכרי ביין שלנו, מוכרים אותו לנוכרים. ואדוני אבי ז"ל, כלומר הראש, העריך בו. וסיום דבריו וטעמים אלו מספיקים למגע נוכרי ביין שלנו. אבל סתם יין שאסרו בהנאה משום בנותיהם, אין טעם להתירו. זאת אומרת שהראש מחלק בין יין של יהודי שגוי נגע בו, לבין יין של גוי. שהוא אומר, יין של גוי קיבל גדר של יין נסך. סתם ינם של גוי קיבל גדר של יין נסך. אבל יין של יהודי שגוי נגע בו, מותר בהנאה. ומי יש לומר שבתחילה לא אסרו סתם ינם אלא בשתייה? מי דעה ואפת שמן ושלקות? אלא משום שהיו רגילים לנסך, אסרו בהנאה כיין שנתנסך לכוכבים ומזלות. והעידנה שאין מנסחים, דינו שיעשה סתם ינם כפת ושלקות. ומכל מקום ראייה ברורה אין לנו להתירו בהנאה, הנח להם לישראל, מוטב שיהיו שוגים והיו מזידים. זאת אומרת, הטור כותב פה שאף על פי שמבחינה הגיונית, כן יש צורך, כן היה היגיון להתיר סתם ינם בהנאה. אבל הוא אומר, אין לנו מקור להתיר את זה, ולכן מוטב שיהיו ישראל שוגים והיו מזידים. כלומר, משהו מפה שהטור מתאר פה מצב שהיו היהודים משתמשים בסתם ינם להנאה, היו נהנים מסתם ינם, היו נהנים מזה, והוא אומר, אף על פי שאין לנו מקור, הלך להם לישראל. מוטב שיהיו שוגים והיו מזידים. זאת אומרת, אנחנו מוצאים פה מחלוקת, האם סתם ינם נאסר בהנאה או לא נאסר בהנאה. זה נפקא מינה מאוד גדולה היום, כי היום מייצרים כל מיני דברים נוספים משאריות יין. יש כל מיני חומרים שמיוצרים משאריות יין, והשאלה היא האם באמת נכנסים לסתם ינם כאיסור גורף כמו יהיה נסך, שאז עם אלה כל דבר אסור, אסור אפילו ליהנות מתוצאה של משהו של יהיה נסך, או שאם זה רק איסור בשתייה אז, ובהנאה זה מותר, אז אפשר להקל בהרבה הרבה דברים. למשל, אם רוצים לקנות חביות של יין משומשות, מגוי, שיש בהם אולי קצת שאריות של שמרים שנדבקים על הדפנות, אז אם אני חושש בדין סתם ינם ליה נסך, אז אפילו אם נשאר משהו, אסור לי ליהנות מזה. זה יה נסך, גם החבית קיבלה גדר של עבודה זרה. אבל אם אני אומר שהכל זה רק גזירת חכמים, וגזרו זה רק על שתייה ולא על הנאה, אז אני לא נהנה פה מהסתם ינם, אני נהנה פה מהחבית. אלא מה, אולי יש שם שאריות קצת של סתם ינם, צריך להכשיר את החבית הזאת, צריך לעשות, יש בשולחן ערוך הלכות מפורשות איך מכשירים את החבית, אבל למעשה, צריך להבין שלמעשה הנאה פה היא מזערית, ולכן יהיה מותר לי ליהנות מזה. דוגמה אחת, ויש עוד הרבה דוגמאות נוספות, שמפיקים מיין כל מיני מוצרים, ואם אני אומר שהאיסור הוא מדין יהיה נסך, אז אין לי אפשרות ליהנות מזה בכלל. אם זה הסיבה היא משום סתם ינם ולא גזרו על הנאה, ממילא מותר. אז בואו נראה איך פוסק השולחן ערוך. השולחן ערוך פוסק ככה: סתם ינם של עובדי כוכבים אסור בהנאה, והוא עדים למגעם ביין שלנו. כלומר, השולחן ערוך פוסק באופן פרוש, פשוט, שיין של עובדי כוכבים אסור בהנאה. והוא גם הוסיף פה, הוא עדין למגעם ביין שלנו. גם גוי שנגע ביין שלנו אוסר אותו בהנאה. כלומר, הוא הולך פה בצד הכי מחמיר. בטור התלבט בזה, כמו שראינו, הבית יוסף קובע נחרצות שגוי שנוגע ביין של יהודי
היין הזה נאסר בהנאה. הוא הדין למגעם ביין שלנו. זאת אומרת, אם יש לי מלצר, מלצר שהוא לא, הוא גוי, צערנו הרב, חלק גדול גדול מהמלצרים, במסעדות, בבתי מלון, באירועים, הם גוי. יש כאלו שאנחנו יודעים בצורה ברורה שהם גוי, ויש כאלו שהם גויים, אף פי שאנחנו לא יודעים את זה בצורה ברורה, שהם נראים כישראלים בכל דבר, אבל הם גויים. אז אם גוי כזה, אם גוי כזה מוזג לנו מהיין, היין הזה אסור בשתייה. אסור בשתייה. אם יש טבח במטבח שהוא גוי, והוא לוקח יין כשר למאדרים, מן המאדרים, הוא לוקח יין כזה, ומוזג אותו לתוך תבשיל כדי לעשות רוטב יין, צלי ברוטב יין. אז מוזגים יין לתוך הקדרה כדי לבשל את הצלי עם היין. אז הצלי הזה נאסר באכילה. מדין יין, סתם ינה, שנאסר גם בענה. אתם מבינים? השולחן ערוך מאוד מחמיר. מה אומר הרמ"א? הרמ"א אומר, משום גזירת יין שנתנסך לאלילים, ובזמן הזה, אומר הרמ"א, דנו שכיח שהוא מות מנסחים לעבודת כוכבים, יש אומרים דמגע עובד כוכבים ביין שלנו, אינו אוסר בהנאה, רק בשתייה. וכן סתם יין שלהם, אינו אסור ליהנות ממנו. ולכן מותר לגבות חובו מן העובדי כוכבים, סתם ינם, מפני דהווי כמציל מידם. אם לא תוכל לגבות את החוב שלך ביין, אז תשכח מהחוב שלך. ככה אתה, לפחות אתה יכול לגבות משהו. והוא הדין בשאר הפסד כגוד אם עבר וקנה או מחר. אבל לכתחילה אסור לקנותו או למוכרו כדי להסתכר בו. כמו שאסור להסתכר בכל דבר שהוא אסור באכילה. למשל, אדם אסור לו לפתוח חנות לממכר בשר טרף. גם אם הוא מוכר את זה רק לגוי. זה אסור לו, אסור לאדם להסתכר לכתחילה בדברים שהם מסעיסו. ויש מקלים גם בזה וטוב להחמיר. זאת אומרת, הרמ"א מקל פה. הרמ"א מקל ואומר, מותר ליהנות בסתם יינם. המחלוקת שראינו בראשונים שמופיע בטור, אז הבית יוסף מחמיר פה מאוד, והוא מחמיר פה שתי החמרות אמרנו, גם יין של גויים הוא אומר, וגם אסור בהנאה, וגם מגע של, של גויים ביין שלנו גם כן אסור בהנאה. זה כבר חומרה נוספת. ולעומת זאת הרמ"א מתיר את כל, את הכל. הוא הולך בקיצוניות השנייה, הוא אומר גם מגע של גוי ביין שלנו, וגם יין של גוי מותר בהנאה. טוב, אבל למעשה השאלה האם זה מותר בהנאה או מותר בשתייה היא לא כל כך רלוונטית לכל האנשים באופן פשוט, כי רוב האנשים שואלים את השאלה הפשוטה, מותר לשתות או אסור לשתות? גוי נגע ביין, מותר לשתות או אסור לשתות? והתשובה היא ברורה, אסור לשתות. כל השאלה, כל המחלוקת זה רק לגבי הנאה. האם מותר לי עכשיו את הבקבוק הזה למכור למישהו אחר? נו, בסדר, שאלה. שאלה יותר בצד המקצועי. למשל, אם יש יקב, שקרה שם תקלה, ואיזה גוי נגע בחבית יין. קורה, תסתכלו, תפתחו את השוטים השונים, מתחילת השוטים, עולם השוט, מתשובות רש"י. ותשובות רבי יוסף טוב אלם, ותשובות רבנו תם. יש לנו שוטים קדמונים מאוד, שכל השוטים עוסקים בשאלות הללו. שגוי נגע בטעות ביין, מה עושים עם היין? האם היין נאסר או לא נאסר? כי סך הכל המגע של הגוי הרבה פעמים הוא בכלל לא מגע בכוונה. הגוי הלך ובטעות דחף איזשהו צינור. הגוי לא שם לב ונשען על איזשהו חבית והזיז את החבית, כל מיני שאלות, או שאלות מאוד מאוד מעניינות. גוי שהלך ביקב על איזשהו בריכה ונפל לתוך הבריכה של היין, נפל כולו, ואפילו יש שאלות כזאת שהוא נגיד הוא מת שם והוציאו אותו כשהוא מת, האם היין נאסר או לא נאסר? האם, ואם הוציאו אותו חי, האם הוא נאסר או לא נאסר? כי לא היה פה כוונה בכלל של הגוי לגעת ביין, אלא הגוי נגע. שאלות מאוד מעניינות. יש ספר של
נכתב על כל השאלות האלו, כמו יינה, ספר ש... שעוסק בשאלות ובהיסטוריה של השאלות האלו, כי החלק גדול מגדולי ישראל עסקו ב... בתעשיית היין, רשי היה לו יקב, עסקו בתעשיית היין, וכיוון שהם עסקו בתעשיית היין, השאלות האלו היו שאלות מאוד מעניינות, אז השאלה הזאת, האם יין שגוי נגע בו, נגיד גוי נגע בבריכת יין שיש שם 1,000 ליטר, נו, אז אני יכול, בסדר, אני לא אשתה את זה, אבל אם אני יכול למכור את זה לגוי אחר, שאלה מאוד מעשית עם השלכות, גם היום, גם היום יש לזה השלכות. אם אני יכול למכור, אם קורא תקלות, בכל יקב קורא תקלות, שאיזה גוי נגע ביין בלי רשות וכו' וכו', טוב, עכשיו מה עושים? שופכים? או שאני יכול למכור את זה? אם אני מוכר את זה, אז הנזק הוא לא כל כך גדול. אם אני צריך לשפוך, זה נזק לפעמים נוראי. אז לפי הרמ"א, מותר בהנאה. לפי הבית יוסף, אסור בהנאה. הרבה פעמים במקרה הזה גם הספרדים יהיו אשכנזים. אבל אם מדובר פה בהפסד של מיליונים. אבל בסדר. אבל השאלות שלכם, של היושבים פה, הם יהיו שאלות יותר בצד הפרקטי. האם מותר לשתות או אסור לשתות? והתשובה היא, אסור לשתות. בין הרמ"א ובין לבית יוסף, אסור לשתות. גם אם עכשיו הלכתי לסופר, ושם גוי שעובד, והוא זה שמסדר את הבקבוק לבדיו. לא, כי אז זה לא נקרא שהגוי נגע ביין. אם היין סגור, לשתך אותו, אם היין סגור, זה לא נקרא שהוא נגע ביין. אנחנו היום דורשים שהוא יהיה סגור בשתי חותמות, כדי שיהיה לנו ודאי היכר שהוא לא פתח אותו וזה. לכן, ברגע שהיין סגור, זה לא נקרא שהוא נגע, אין בזה איסור. טוב, שאלה היא עכשיו, אנחנו... נדפדף רגע לעמוד השני. יש פה שאלה שאנחנו נגיע אליה בסוף השיעור, קצת לעורר אתכם, לעשות את הפעולה הזאת של ההיפוך. אז נדון עכשיו בשאלה, איזה יין באמת הגוי אוסר אותו בשתייה? אתם יודעים שהיום במדינת ישראל, לא היום, כבר מאז שכרמל מזרחי קמו, אז היו רגילים במדינת ישראל לבשל את היין. לבשל את היין, הכוונה היא לפסטר אותו. לא מבשלים אותו, אלא מפסטרים אותו. פסטרים אותו, הפסטור זה פעולה של חימום היין, מרימים את היין לחום גבוה, כמה שניות, ומקררים אותו. זה פסטור. מה פתאום מפסטרים יין? מה פתאום? באף מקום בעולם לא מפסטרים יין. חלב, אתה צודק. חלב מפסטרים. גם כשעושים מיץ תפוזים, מפסטרים אותו, כי אם לא תפסטר אותו, הוא ייצוס. הפסטור הורג את החיידקים. אז אם אתה רוצה לעשות מיץ ענבים, אתה חייב לפסטר אותו. אם לא תפסטר אותו, הבקבוק יתפוצץ. יש תסיסה. הפסטור הורג את החיידקים. החימום, החום, הורג את החיידקים. בדיוק כמו שאדם עושה חלות לשבת. עושה בצק, הבצק תופח, שם אותו בתנור, מפסיק לתפוח. למה? החום הורג את החיידקים. הפסטור הורג את החיידקים, את החיידקים של התסיסה. לכן, מיץ ענבים חייב להיות מפוסטר. אבל יין לא מפוסטר. אף מקום בעולם לא מפסטרים יין. המקום היחידי בעולם שמפסטרים יין, זה במדינת ישראל. למה? בגלל בעיית כשרות. מה בעיית הכשרות? כיוון שיש, כמו שהציירתי לכם מקודם, הרבה טבחים גוי, והרבה מלצרים גוי, אז לכן החליטו שפסטרו את היין. למה, מה עוזר הפסטור היין? שלא גזרו על סתם ינם ביין מפוסטר. למה? כי גם יהיה נסך אין ביין מפוסטר. אז לא יכול להיות שגזרת סתם ינם תהיה יותר חמורה מגזרת יהיה נסך. ולכן לא גזרו בסתם ינם על יין מפוסטר. תסתכלו, כמו שאמרתי בעמוד השני, בגמרא מסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שמואל ואלבט, אבלט, אבי יתווה, היו יושבים. הייתו לקמיו חמרה מבשלה, הביאו לפניהם יין מבושל. משכה לידי. אמר לשמואל, הרי אמרו יין מבושל, אין בו משום יהיה נסך. אז אין בעיה, אתה יכול לשתות.
אומר הטור, וכיוון דמשום צד ניסוך אסרוהו את הסתם ינם, לא אסרו אלא ביין הראוי לנסך. לפיכך יין מבושל שלנו שנגע בנוכרי, אין בו משום יין נסך. ומתי נקרא יין מבושל? מי שירתיח על גבי האש. זאת אומרת, ההשוואה של סתם ינה ליין נסך, שראינו מקודם שהיא חומרה, שהיא גם כולה, בדיוק. החומרה שזה אסור בהנאה, שסתם ינם אסור בהנאה. אבל הכולה, שאם סתם ינם, אם יין נסך, סליחה, לא גזרו, אין יין נסך ביין מבושל, אז גם אין סתם ינם ביין מבושל. עכשיו, למה אין יין נסך ביין מבושל? כיוון שיין מבושל זה יין מקולקל. הבישול מעדה את האלכוהול של היין. האלכוהול, כל מה זה יין? יין זה, זה ענבים ששחטתי אותם, והם מתססו, והתסיסה הביאה את הסוכר שיש בתוך הענבים לאלכוהול. ברגע שאני אני מרתיח את היין, אני מעדה את עדי האלכוהול, אני מוציא אותם, ולכן היין המבושל הוא יין מקולקל. ואם גוי רוצה לעבוד עבודה זרה ולשבח את פסלו, הוא לא ייקח יין מקולקל וינסח אותו. לכן יין מבושל אסור גם להבדיל אלף אלפי הבדלות לנסח על גבי המזבח, כי זה יין מקולקל. אז יין מבושל הוא יין מקולקל, ואם זה יין מקולקל, הגוי לא ניסח אותו. אז אם עכשיו הגוי מביא לי יין מבושל, אני יכול להיות בטוח שהוא לא ניסח אותו. אז אף על פי שההיגיון אומר שאם הגזרה היא משום בנותיהם וגזרו על יין, שיהודי לא ישב וישתה יחד עם הגוי יין כדי שלא יכיר את הבת שלו ויהיה פה נישואי תערובת, אז מה זה משנה אם זה מבושל או לא מבושל? התשובה היא שכיוון שעל יין נסך לא גזרו על יין מבושל, אין גדר של יין נסך ביין מבושל, אז גם על סתם ינם אין גדר של יין מבושל. אומר הראש, בדבר תמוע, כיוון שגזרו על ינם משום בנותיהם, וכי משום שירתיחו לא שייכה הך גזרה, ואם משום דלב בר ניסוכו, הלא יין מזוג נמי לב בר ניסוכו, שמזגים אותו ביין. אומר, ואפשר לפי שהמבשל לא מצוי כל כך, ומילתא דלא שכיחא לא גזרו עבירה בנן. ככה הראש עונה. טוב, מה נחשב יין מבושל? אומר הראש, ומתי נקרא מבושל? מי שירתיח על גבי האש. צריך להרתיח אותו. אומר הרמב"ן, הרמב"ן כתב שחסר על גבי האש ובידתו ונעשה מבושל. הרמב"ן הוסיף פה, לא מספיק שהוא ירתיח, צריך שהיין יחסר. מה זאת אומרת יחסר? כשאתם מרתיחים מים, אחרי כמה דקות המים שרותחים, תחבו את האש, תראו, אם היה לכם סיר, מיליתם אותו עד למעלה, אחרי כמה דקות רתיחה, תחבו את האש, תראו שחסר. איפה המים נעלמו? בעדים. אותו דבר גם כאן, יין מבושל, אומר הרמב"ן, זה רק יין שהרתחת אותו והוא חסר במידתו, זאת אומרת שהוא רתח והתעדו העדים, אז זה נקרא גדר של יין מבושל. וככה פוסק הרשב"א, איזהו מבושל כל שהרתיח נעשה מבושל, וכן קבלת הגאונים. ויש מי שאומר שאין קרוי מבושל עד שיתמעט ממידתו על ידי בישולו, ויראה לי דאי אפשר, לא אפשר לרתיחה בלא מיעוט. האמת היא שהם לא הכירו את מערכת הפסטור. במערכת הפסטור שאני מפסטר, יש מערכת פסטור שנקרא מערכת פסטור סגורה. זאת אומרת שאני יכול להרתיח את היין לטמפרטורה נגיד של 80 או 90 מעלות ומיד לקרר אותו, אבל לא יחסר שום דבר כי זה נרתח בתוך צינורות. אז לכאורה מערכת פסטור סגורה, לפי הדעה הזאת, היא לא מועילה להתיר את היין. כי כדי שהיין יחשב יין מפוסטר, צריך שיהיה מצב שימעט ממידתו. לא, זה לא שייך לשפוך. הכוונה היא פה שתוך כדי הרתיחה הוא נמעט, הכוונה היא פה שהידי האלכוהול מתאדים, ואז עם אלה היין מתקלקל. הידי הרתיחה. טוב, עכשיו אומר לכם שרוב היין עד לפני 30 שנה, כל היין במדינת ישראל היה יין מבושל. לפני 30 שנה נפל דבר בישראל וקמו עקבי רמת הגולן,
רקבי רמת הגולן החליטו לעשות יין איכותי, והדבר הבסיסי שהם באו ויצאו כיין איכותי, זה יין לא מבושל. זה היה חידוש גדול בעולם היין. יצר גם בעיות, לא פשוטות. מאז שרקבי רמת הגולן קמו לפני 30 שנה בערך, אז התחיל שינוי גדול בעולם היין, כי כל היקבים למדו את העסק, וראו שהציבור הישראלי רוצה יין איכותי, ולא יין פטישים לקידוש, אלא רוצה יין איכותי. ואז התחילו עוד ועוד יקבים לעשות יין שאיננו מבושל. היום אפשר לומר שהיינות האיכותיים, כבר רמת הגולן לא מבשלים בכלל יין, אבל נגיד, יקב כמו קרל ממזרחי, היין הפשוט שלו הוא כן מבושל, היין האיכותי שלו לא מבושל. כאן וכן הלאה, בעוד ועוד יקבים, חלק גדול מהיקבים, היינות האיכותיים שלהם לא מבושלים. כדי לשמור על האיכות. העיינות הפשוטים מבושלים. לכן, היום, אם אתם נמצאים באולם חתונות, או במסעדה או משהו כזה, אתם רואים שיש מלצר, שהוא גוי, שהוא מוזג את היין, אל תזנקו מיד ותגידו, היי, יש פה תקלה כשרותית גדולה. כי ייתכן מאוד שהיין שהגוי הזה מוזג הוא יין מבושל. אם יש משגיח רציני ורב רציני שם באותו מקום, זה מה שקורה. אני יכול לספר לכם, כי שבתור רב של עקבי רמת הגולן, יש לנו בעיה לספק את העיינות שלנו לכל מיני אולמות, וכל מיני גני אירועים, כיוון שהרבנים אומרים, אנחנו לא רוצים את העיין שלכם, לא בגלל שהוא לא טוב, ולא אכפת לנו המחיר. הבעיה היא לנו שהמלצרים שלנו הוא גוי. ולא רק גוי, כפי שלא עומת נראה. גם המלצרים שלנו הם חיילי שבת. ואז, היין שלכם, הם אומרים, יוצא לנו בעיה כשרותית, ואני אומר להם, אתם צודקים. אז יש כל מיני פתרונות, אומרים לאדם, תשים את היין, הרי סך הכל אנשים רוצים יין איכותי, והרבה פעמים אנשים רוצים דווקא יין לא מבושל. אז הפתרון הוא לשים את היין על השולחן, שהמלצר לא ימזוג, להשאיר למלצר עובר, מחלק פתחנים אם שרוצה וכדומה, אבל אם אתם נמצאים באיזשהו בר או משהו כזה, ואתם רואים מלצר שמוזג יין, שימו לב, האם היין הזה הוא מבושל או לא מבושל. בדרך כלל כתוב מאחורה בתווית, לפי הוראות הרבנות הראשית לישראל, צריך להיות כתוב מאחורה בתווית, מבושל או לא מבושל. כתוב בדרך כלל אותיות קטנות, אבל כתוב. היין המבושל פותר לנו הרבה בעיות פרקטיות בטבחים, כמו שאמרתי, טבחים שאינם יהודים, או יהודים שלא שומרי תורה או מצוות, כמו שאנחנו נראה עוד מעט, שנמצאים במטבחים, אז אני יכול לשים במטבח כיין לבישול, יין מבושל. ואז הוא יכול למזוג לו כמה שהוא רוצה, רוצה לעשות רוטב יין, שעשה רוטב יין, אין לי שום בעיה. המשגיח יכול להיות יותר רגוע אם במטבח נמצא יין שאיננו יין מבושל. כי אם המטבח נמצא בקבוקים של יין שאיננו מבושל, אז יש לנו בעיה. כפי שאמרתי לכם, יין מבושל זה יין, היום, מה שכתוב יין מבושל זה לא יין מבושל, זה יין מפוסטר. ההבדל בין בישול לפיסטור, שבישול זה, בישול זה בתוך סיר שאני שם את היין ואני מעדה את העדים של האלכוהול. לעומת זאת פיסטור, פיסטור זה איזה חימום היין לטמפרטורה מכוונת שאני מכוון, 80, 90, לא משנה כמה מעלות, וקירור היין בתוך מערכת סגורה בדרך כלל. והשאלה היא, בדרך כלל היום היין המפוסטר, מי שאיננו ענין טעם, מי שאיננו מבין ביין, קשה לו מאוד. אם אני אביא לו שתי כוסות, אני אגיד לו, יין באותו איכות, למשל, אפילו אותו יין. יין אחד שפסטרתי אותו, לא פסטרתי אותו, אני אגיד לו, בוא תתאם. תגיד לי, האם אתה מרגיש טעם שונה ביין המפוסטר, או ביין שלא מפוסטר? התשובה היא, אצל רוב בני אדם, אולי היום זה קצת משתנה. אבל עדיין, זה רוב בני אדם לא ידעו להבחין בכלל בפסטור. למה? כי רוב בני אדם לא כל כך מבינים ביין. כמובן שכל יינן מתחיל ידע מיד להבחין האם היין מבושל או לא מבושל. אבל אנשים רגילים לא. ולכן שאל רב שלמה זלמן אורבך בשו"ת מנחת שלמה, האם יין מפוסטר הוא באמת נחשב יין מקולקל שמגע של גוי כבר לא אוסר אותו? אז אומר ככה, תסתכלו איך נקרא את השאלה. מגע נוכרי ביין מפוסטר, אומר רבי נוהגים לא לחשוש כלל למגע עקום במיץ ענבים, אשר כדי למנוע תסיסה וגם יוכל להתקיים, עושים פיסטור שמחמם את המיץ בשיעור שלא פחות מ-70 מעלות, והרי זה כחשיב כהרתיח על גבי אש. אז הוא אומר ככה, ברם לעניות דעתי יש לפקפק טובה בכולה זאת מכמה טעמים.
כי נראה לנו דעתי דבושל שנזכר בשס ובפוסקים, מיירי דווקא בבישול רגיל, כמו תבשיל שמתבשל בקדרה של האש. כך היו משנים גם את היין. וידוע שתכף עם תחילת הבישול, האלכוהול מיד נודף ומתעדה. וכמובן שבגלל זה הטעם היין משתנה. או שבגלל זה טעם היין משתנה. מה שאין כן, בזמננו הפסטור נעשה כשהיין והמיץ בתוך צינורות סגורים. ולכן אין אומנם לגבי זה שצריכים שתחסר מעמידה שפיר, מסתבר דאף בגלל זה שהוא סגור ומסוגר, לא נחסר כלום מהיין, וקודם כל מבושל מי הוא אבי, כיוון דמה שלא נחסר רק כדי שזה סתום. אבל מקום מקום נראה, כיוון שאם נחסר מעמידה והכל יצא מהיין והתעדה, הרי ידוע שטעם יין משתנה. מה שאין כי בפסטור של זמננו, אשר מלבד שטעם לא משתנה, בגלל זה שסגור ואין עידוי, גם עושים עוד כל מיני תחבולות בחוכמה שלא יהיה שום שינוי ביין. ושמעתי מומחה שהמון העם לא יכול כלל להרגיש ולהבחין שום הבדל בין מפוסטר לא מפוסטר. ותשובתו עוד ארוכה. למעשה, תשובתו של רב שלמה זלמן, בפועל רוב רובם, רובם של הפוסקים לא קיבלו את החומרה הזאת. להחמיר גם ביין מפוסטר. ולכן היום הוראות הקשרות בכל מקום, שאם זה יין מפוסטר, מותר לגוי למזוג אותו, ולא מקפידים על מגע גוי ביין מפוסטר. אבל זו תשובה מעניינת, שהוא רוצה לומר שיין מפוסטר אין דינו כיין מבושל. עכשיו נחזור לדף העמוד הקודם, ונדון בבעיה מאוד קשה. כדי לדון בבעיה הזאת, אנחנו צריכים טיפה לתת רקע. מה קורה עם יהודי שמחלל שבת בפרסיה נוגע ביין? כולכם יודעים שיש בזה בעיה. הבעיה הגדולה בדבר הזה זה שלכאורה הדבר הזה גורם לריחוק. זה גורם לריחוק. שאם אני לא שותה יין שיהודי מחלל שבת נגע בו, זה גורם, הוא מרגיש לא טוב עם זה, אני מרגיש לא טוב עם זה, אני מרגיש שאני מרחיק אותו. סך הכל הוא יהודי, אני רוצה לקרב אותו, למה אני מרחיק אותו? המציאות הזאת של יהודי שמחלל שבת, צערנו הרב והגדול, אצל חלק גדול מהמשפחות נמצא בתוך הבית. יש משפחה שאחד האחים לא הולך בדרך. אז מה, עכשיו הוא בא לשבת. אז אנחנו לא נתינו, אם הוא נגע ביין, אז זהו, אנחנו לא יכולים כבר לגעת ביין שהוא נגע. יש כאלו בתים שיש, ברוך השם, בנים שחוזרים בתשובה. אבל ההורים עדיין לא חזרו בתשובה, האחים האחרים לא חזרו בתשובה, אז איך הוא יכול, רוצה לשבת איתם? וכן הלאה וכן הלאה, יש חברים, שבים חברים. היום לצערנו הרב, יש הרבה יהודים שלא שומרים תורה מצוות, חיילי שבת. אז קודם כל צריכים להבין שהמציאות הזאת של חילול שבת היא מציאות נוראה. היא מציאות שאנחנו, הנורא בזה, זה שאנחנו משלימים עם המציאות הזאת. רוב היושבים פה שגרים בערים, שהולכים, נמצאים בשבת בבית, ורואים יהודי שנוסע בשבת, זה בכלל לא עושה להם הרגשה רעה. לא, יש יהודי שנוסע בשבת, נחזור בתשובה בעזרת השם, אבל אתם לא מרגישים בדיכאון מזה. אבל אם בצד האמת היה לנו הרגשה של ערבות הדדית, אמיתית, יהודי שמחלל שבת זה יהודי שבזמן שהיה סנהדרין, היו צריכים לקחת אותו ולסקול אותו. אתם מבינים את המשמעות של זה? זה עבירה, אחת העבירות הכי חמורות. סקילה, המיטה הכי חמורה. יהודי מחלל שבת. היית הולך, אומר לו, אל תסע בשבת. הוא אומר, מה אכפת לך? אני נוסע בשבת. לוקחים אותו, שמים אותו בסנהדרין, זורקים, הורגים אותו. אתם מבינים את המשמעות? מספרים לרב אריה לוין, שהוא היה הולך בעיר, היה רואה יהודים חלי שבת, הוא היה אומר בשקט שבת, שבס. אז אומרים לו, למה אתה אומר בשקט? תגיד בקול, תקח איזה עבד, נזרוק עליו. הוא אומר, מה זה יעזור? חלילה וחס, אני אומר בשקט בשביל עצמי, לא להשלים עם העובדה הזאת, עם המציאות הזאת שיש פה יהודי שמחלי שבת. דרך אגב, המציאות הזאת היא לא מציאות שהייתה תמיד בעם ישראל. המציאות הזאת היא מציאות של 200 שנה בקהילות מסוימות, והרבה פחות בקהילות אחרות. במרוקו לא היה מציאות שיהודי מחלל שבת, הוא לא היה יהודי, היה יוצא מעם ישראל. במרוקו ובתוניס ובכל המקומות הללו. בתימן לא היה מציאות כזאת, מה יהודי מחלל שבת? היו אחד יותר לומד תורה, פחות לומד תורה, אבל מחלל שבת?
מי שמחלל שבת הוא כופר בכל התורה כולה. זה מומר לכל התורה כולה. הוא כופר בבריאת העולם, בהכרה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא כופר בהכרה שהקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים. כי הרי השבת מזכירה את שתי היסודות האלו. מחלל שבת בפרסיה או מחלל שבת בכלל? מחלל שבת בכלל. מחלל שבת בפרסיה הוא עוד יותר גדול, כי הוא מומר בפרסיה. אז בכלל זה גם אני ו... אתה מחלל שבת, אני מקווה, אולי בשוגג. אז אתה לא מחלל שבת. אם אומרים לך שאתה עשית המעשה שעשו לעשות בשבת, אתה מרגיש רע עם זה. אתה אומר, טוב, שבת הבאה אני אתקן את זה. ואם יהיה בית מקדש, היית רץ להביא פרה. היום אתה לא רוצה את זה, אז תעשי, אתה שנו בגדנו. כמובן שצריך ללמוד ללכות שבת כדי להימנע מחלול שבת. אבל אתה לא מחלל שבת, חלילה וחס. אתה טועה לפעמים בדברים בשבת. אחרי שבת יש הבדל בפרסה, לא פרסה, פרסה שהוא הולך ברחוב ונוסע ולא אכפת לו, ויש כאחד שהוא חייב לראות משחקי כדורגל בשבת, אז הוא נכבה על הכלים ופותח את הטלוויזיה ורואה. יש הבדל בין חלי שבת בפרסה לבין חלי שבת לא בפרסה. אבל למעשה, המציאות היא מציאות גרועה מאוד וחסר. אנחנו צריכים למחות בצורת החיים הזאת. אנחנו צריכים למחות, המחאה היא מראה חוסר השלמה. ודווקא בשתיית יין, שיין זה משקה שחכמים מצד אחד החשיבו אותו מאוד, את היין, נתנו לו ברכה מיוחדת, ונתנו לו אירועים מיוחדים שעליהם את הברכה של האירוע אנחנו מברכים על יין, ככה בחתונה, וככה בברית, וככה בברכת המזון, והרבה הרבה ברכות חשובות הסמיכו אותם לכוס יין. זאת אומרת, היין עושה חשיבות. אז דווקא ביין אנחנו צריכים להראות שאנחנו מסתייגים מדרך חיים שאיננה איננה נכונה. ולא, וזה מראה, זה בעצם הדבר היחידי שאנחנו עושים כדי להראות הסתייגות מדרך חיים שאנחנו חושבים שהיא אסון. אז תסתכלו, שוט אגרות משה כותב ככה: האם נגיעת מומר לחלל שבת ביין או סרטו, ממותר ליתן לו יין לשתות. לעניין יין דנגע בו מומר לשבת, אם מותר בעצמו לשתות, שלכן לא יהיה מותר ליתן לו. כלומר, שואל, איך מותר לי לתת לו? אני מזמתי לו יין, אבל הוא לוקח, אבל אני בעצם גורם לו, ברגע שהוא לוגע בזה, אסור לו לשתות. השאלה היא מעצמו, מותר לשתות או אסור. אומר, כמו דין שניסח ישראל מומר ממש לעבודה זרה, שאסור לה מנסחת בעצמו, אולי גם כזה. או שכיוון שאיסור סתם ינם בעצם הוא רק בשביל חתנות, נאסרו מעיקר הדין, רק בנוכרים ממש. והיה צריך לייסר רק בשתייה, כפת נוחים ושמנם. אך כיוון שאיקה ביין גם עניין איסור הנאה שנתנסך עבודה זרה, החמירו שיהיה גם סתם עינם איסור הנאה. אבל למעשה, הסיבה היא האמיתית, זה חתנות. לכן גם גבי מומר, אף דגזרת חתנות, הלא שייכה, זה לא נאסר אף בחתנות ממש עם בת ישראל מומר. בכל מקום, כיוון זה נאסר על כל פנים בהנאה, גם סתם עינם, שהוא בשביל יין שנתנסך ממש לעבודה זרה, אסרו גם יין של ישראל מומה לעבודה זרה, משום ששייך אצלו יין שהתנסך ממש לעבודה זרה כמו אצל נוכרי. כלומר, יהודי שמנסך יין לעבודה זרה, אז מומה לכל התורה כולה, דינו כעובד עבודה זרה. מכל מקום, יין די ישראל מומה לשבת, אף שמחלל שבת הוא כעובד עבודה זרה, כל פנים הווה ידוע, הוא ברור לנו שאינו עובד עבודה זרה. ולא שייך שום חשש להינסך יין עבודה זרה, לא שייך בזה כלל. איסור זה, ובעצם לא מצינו לפוסקים שמומר לשבת עושה יין נסך. אך לבית יוסף הביא תשובת הרשב"א בשם רבנו יונה, דירומה לחלל שבתות בפרסיה, או שלא מאמין בדברי חז"ל, הוא מין, ואינו נסך, והובא בנקודות הכסף. אבל אף שהביא זה הבית יוסף, לא הזכיר בשולחן ערוך. בנקודת הכסף לא הזכיר זה בש"ס, רק בטור, מה שאין, רק הבית יוסף, מה שאין כן. משמע שלא מבורר לו ממש לאסור. אבל כל פנים לדין הנהגו שלא לשתות יין שנגע בו ישראל מומה לחלל שבתות בפרסיה. וכמדומני זה באחד מהספרים שמיוחסים לרשי. ופשוט שאין מנהג זה נחשב מנהג לפסוק הלכה כמותו. שלכן, ממה שנהגו להחמיר, אין ראיה שאסור ינם של מחלל שבת. דינו אלא משום שנהגו להחמיר. ולא משום שהלכה כן. נהגו להחמיר שאנחנו לא שותים את היין של אנשים מנסחי, שעובדי, שבעצם מין, מומרים לכל התורה כולה. אבל זה רק שאנחנו לא נשתה. לתת להם יין שהם ישתו בעצמם, אין בזה שום איסור. כמו כן, כל הבעיה ביין של גוי, יין של מומר לכל השבתות, זה רק אם הוא מוזג לנו.
אם הוא נוגע, זה לא בעיה. המזיגה היא הבעיה. ולכן, אף על פי שכמו שאתם רואים פה בשו"ת אגרות משה, שהוא לא לגמרי מוצא את המקור, מביא את המקור, הוא אומר, זה מנהג ישראל. המנהג ישראל נובע, כמו שאמרתי לכם, מהרצון להסתייג ולהתרחק מהמציאות הזאת. אז המנהג הזה הרבה פעמים, באמת, כמו שאמרתי, יוצר בעיה מסוימת משפחתית, חברתית. הפתרון לבעיה הזאת באמת לקחת יין מבושל. אפשר להביא יין מבושל. מצנבים, מצנבים זה תמיד מבושל. אבל צריכים להכיר את המציאות הזאת. היום בכל היקבים מקפידים מאוד שהעובדים ביקב יהיו רק יהודים שומרי שבת, כדי שלא יהיה מצב שיהודי שלא שומר שבת ייגע ביין ויאסור אותו. ואין זה בעיה. מה? ואין זה בעיה, מיין מבושל. כן, אבל לפני שהם מבושל, כשעושים את היין, אז לפני שהם משלים אותה. הבישול זה כבר בסוף. הבישול זה אחר כך, כשעושים את היין, זה את השחיטה וכדומה, כן. אם יהודי שומר תורה מצוות, נחלט את היין לכוס, אין בעיה אחרי זה שמצרים חילונים שלא חושבו תורת, הגישו את זה? יש כאלה שיקפידו גם על זה, ויש כאלו שלא יקפידו על זה. אפשר, הרב עובדיה יוסף אמר שכל הבעיה זה המזיגה, אתה שואל שבו שאלה, לא הנגיעה, אתה שואל אם הוא באמת מזגו לכוס, והמלצר הגיש את זה בכוס, יש כאלו שיקנו. עכשיו, יש עוד איזה מעבודה שעבדתי גם במקרה שאתה פותח את היין, אלם, יש לי פינה כמו משהו, פותחים את היין שלושת רבעי, כלומר, בלי הסוף. יש בזה בעיה? יהודי שלא שומע תורה מצוות שפתח את היין, לא אוסר את היין. לכן הוא אומר, פותחים שלושת רבעי כדי שאנשים אחרים יזינגו, לא רוצה לפתוח לגמרי. כן. אם הכוונה היא לחילונים, אין להם שום אומר לזה? כן. אם הוא מודד לנמצא, בגלל שבאדם אחר אין דוד לשאר, כמו להגיד, מי היה? לא. זה היה אסור. משפור עליו? כן. אין עבדה מקילה בזה שם? מה? אין עבדה מקילה בזה שם? אני חושב שזה לא עבד. זה מה שנהגו בעם ישראל כולו. בנהג ישראל דינו. שאסור לשתות. נכון. הרב, יש נפקמינה לעניין. יש הרבה, יש הרבה אנשים שהם, לא יודע להגיד, חילוניים או מסורתיים, שמצד אחד הם כן אומרים שבת וכולי, נורא חשוב לי. הנקודה היא מרכזית, אנשים האלה דרך אגב, קודם כל האיסור הוא דווקא מחלל שבת בפרסיה, שהוא באמת מחלל שבת בשעת נפש וכדומה. עכשיו, אבל מה שאתה אומר, המציאות הזאת של האנשים האלו, זה אולי מציאות יותר גרועה אפילו. כאילו הופכים את זה למשהו... יש אדם שבא ואומר, אני יודע מה זה שבת, אני שומר שבת, אני מעריך שבת, אני עובר, אני הולך להתפלל. שבת זה לא רק לאכול צ'ונט. אלא הוא אומר, כן, אפילו יש אנשים שהולכים להתפלל, והם אחר כך נוסעים, אחר כך מחלל שבת. אז זה יותר גרוע, כי האנשים האלו, הם מלא, אתה יכול להגיד, יהודי שמחלל שבת, לא יודע מימינו משמאלו, לא יודע מה זה שבת בכלל. אבל אני יהודי שיודע מה זה שבת, והוא החליט שמותר לו לנסוע, ומותר לו לעשן, ומותר לו לראות טלוויזיה, ומותר לו זה, הוא קובע את הכללים של השבת, זה יותר גרוע אפילו. אה, אתה יודע, אבל אין להם דין של איזנוק של נשבע משהו? המציאות הזאת, קודם כל להגדיר שזה תינוק שנשבע, זה גם מציאות שאתה מגדיר אותה, כדי שנותר לך, אתה צריך לקרב אותם, להבין שזה צריך לקרב אותם. המציאות של תינוק שנשבע, קשה מאוד להגיע אותה היום, כמציאות. מה זה תינוק שנשבע? תינוק שנשבע, זאת אומרת, תינוק שנשבע לבין הגויים וגדל כל חייו במציאות של גויים, הוא לא ידע בכלל מה זה שבת, הוא בכלל לא יודע שהוא יהודי. המציאות היום זה לא בדיוק ככה. אמנם יש כאלה שגדלו בקיבוצים, גדלו במשפחות חילוניות, אבל כל אחד ואחד יודע מה זה שבת. כל אחד יודע אפילו מה פחות או יותר אסור בשבת. אלא הוא יכול, אתה יכול להגיד, למה דינוק כתינוק שנשבע? בגלל שהוא לא, הוא לא, אף אחד לא חיבר אותו להבנה שצריך לשמור, תורה מצוות וכו' וכו'. אז יש כאלה שרצו להגדיר אותם גם היום כתינוק שנשבע, וחוץ, אז מה? אז גם אם אתה מגדיר אותו כתינוק שנשבע, זה לא אומר שאתה אסור לך, שאתה צריך, שישהו נוגע ביין, אתה יכול להגיד, טוב, הוא תינוק שנשבע, מותר לי לגוע ביין שלו. לא, הפוך אולי, אתה צריך להגיד, לא, אני מסתייג עם הדרך שלו, ואני אסביר לו למה הוא תינוק שנשבע. אז זה שהוא תינוק שנשבע, זה רק
מחייב אותך להתייחס אליו בחמלה ובאהבה, ולהבין שזה שהוא מחלל שבת זה לא בגלל שהוא עושה את זה בשעת נפש, אלא הוא עושה את זה בגלל שהוא לא יודע. בסדר, אז לכן מותר לך להתייחס אליו בצורה אחרת, כי אם הוא יודע ומחלל שבת זה כמובן רשע, אז אנחנו מקבלים אותה ואנחנו בעצם מסנגרים עליהם ורואים שהם תינוקות נשבע, אבל זה עדיין לא מתיר לשתות היין שלהם. זה שמי שגם ההורים שלו חילונים, כאילו לא שמורים שבת, אז גם אסור לו לשתות מהיין שהם מזגינו? נכון. מה זה משנה אם זה ההורים שלו או שזה אח שלו? אבל אם נגיד אבא שלו עושה קידוש כאילו בערב שבת. אז אם אבא שלו עושה קידוש בערב שבת, בכלל יש בעיה אם הוא יוצא ידי חובת קידוש. אם אדם חלל שבת ועושה קידוש, יש בעיה בכלל אם הבן יוצא ידי חובת קידוש. עדיף שייקח, מה? בצבא זה קורה בשם, הבן מקדש דברים כאלה. אז אם המפה מקדש וכדומה, ואחר כך הוא מחלל שבת, לא יוצאים דרך חובת קידוש. איזה מין קידוש זה? שהוא אומר קידוש והוא בכלל לא מאמין מה שהוא אומר. מה, הוא מתכוון להוציא אותך? אז במקרה כזה, שתקח כוס יחד איתו, תגיד את הקידוש בעל פה, בתם עצמך. איך יכול להיות מציאות כזאת שאדם מחלל שבת, שיוציא מישהו דרך חובת קידוש? אצלי אף פעם המפה לא קידש. תמיד הוא היה נותן למישהו, מהדתיים, מקדש. חיים בחברה הדתית, אבל תכלס הם לא מרגישים מחויבים להלכה. ואם לא, הם לא עליבו לרוויזיה ולא יסעו בשבת וכולי, אבל אם תגיד להם משהו, נראה לי זה אסור, אז הם יגידו מה אכפת. תראה, המציאות הזאת, מה שנקרא, זה נקרא דתומטר. מי יותר דתי, מי פחות דתי, אנחנו לא יודעים. נכון, לצערנו הרב, שיש הרבה אנשים שחיים בחברה דתית, ומלבד זה שהם לא נוסעים בשבת ולא עושים דברים בסיסיים בשבת, הם לא ברור מה מגדיר אותם כדתיים. לא בטוח שהם מניחים תפילין כל יום, לא בטוח שהם מברכים, או יותר נכון, בטוח שלא מברכים ולא הולכים מציצית ולא מתפעלים ולא, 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 ולא. אבל הם נמצאים בתור מסגרת דתית שהם מחויבים למסגרת הדתית מבחינת שבת, לפחות. שבת זה איזשהו קו שחוצה בין יהודי דתי לבין יהודי חילוני. עכשיו, יכול להיות שאנשים האלו אנשים מאוד טובים, שיש להם הרבה תכונות טובות, רק יכול להיות שבנושא הזה של שמירת תורה ומצוות הם קצת חלשים. יכול להיות שיש בן אדם גם שיושב ואתה רואה אותו כצדיק, כאחד מדבר צדיקים, אתה חושב שהוא ככה, אבל בפועל הוא לא ככה. גם זה יש יכול להיות, נכון? אנחנו סומכים ממש בן אדם מעיד על עצמו? אתה לא יודע מה מעיד על עצמו, אתה יכול לראות, אם אתה יודע שבן אדם הזה בפרהסיה לא מחלל שבת, אז מבחינתך אתה יכול לסמוך על זה. אם מה הוא עושה בביתו, האם בביתו הוא שומר שבת, האם הוא מקפיד על הלכות בורר, האם הוא מקפיד על הלכות תוכן, יכול להיות שלא. אתה יכול אפילו בטוח שלא. האם הוא בפרסיה מכבד את השבת, ובפרסיה לפחות הוא לא מחלל שבת, זה מספיק לי. מבחינה זאת שהוא לא נחשב כמומר לכל התורה כולה. יש לו דבר, הוא מבין שיש שבת. אבל יש כולה בעניין שיש לנו בעיה. קודם כל אתה יכול להביא לי, אתה יכול להביא יין, יין מרושל, וחוץ מזה תראה, הסיפור הזה של שלום בית, ברגע שיש מציאות כזאת שיהיה ילד שומר תורה מצוות וההורים לא, אז יש לנו, צריכים לשים את הדברים על השולחן בצורה ברורה, הרי הדברים האלה לא רק ביין, יש גם בעיה של אוכל, יש בעיה של אוכל בשבת גם. צריך לעשות דברים על השולחן, אני הדרך שלי זה בדיוק כמו ש... אולי זה יותר קל, אבל אולי יותר קשה, לא יודע, כמו שפתאום באה איזה בת לאמא ואבא ואומרת, תראו, אני החלטתי לעשות דיאטה ואני כבר לא אוכלת את כל המאכלים שאתם אוכלים, אני אוכלת משהו אחר עכשיו. אז מתמודדים עם זה, אז עושים לה את האוכל שלה. זאת אומרת, ילד ששומר תורה ומצוות, שגדל בבית שלא שומר תורה ומצוות, זה התמודדות יומיומית, אבל צריכים לעשות את הדברים על השולחן, מה אני יכול, מה אני לא יכול, וצריך להשלים עם זה. אתה מבין? זה לא רק מתחיל ונגמר ביין, זה בעוד הרבה דברים אחרים. זה נותן מקום, כמו שאמרתי, שכל האיסור רק במזיגה ולא בנגיעה. מה קורה לחבר'ה שהם כאלה לא סגורים על עצמם כרגע? בצבא זה קורה, הרבה חבר'ה של בצבא הם לא יודע, יש טלוויזיה, חבר'ה רואים טלוויזיה, רושמים את תנועות המשחק במשבת, ולא יודע, אחרי זה הם לא סגורים את זה, והגיעו הביתה והם שמרו שבת. זאת אומרת, חבר'ה שהם מבולבלים, ומה קורה עם דברים שהם לא, נגיד בירות וכאלה, שהם לא... כל דבר שאין בו יין, אין בזה איסור.
לא גזרו על כל המשקאות החריפים. וויסקי איך? לא. כל דבר שאין בו יין, לא גזרו. וגם ממש נגזרות, אמרת שיש מוצרים שיוצאים מ... יש מוצרים שיוצאים מ... אבל לא... כן, לא, יש וויסקי ששמים אותו בחביות של יין, הוא מקבל טעם. זה אסור, אם זה נעשה ביין, חביות של יין של גויים, לא לגבי מגע של יהודים חלל שבת. אבל זה נפקא מינורי שקונה יין בדיוטי פרי, או מה, יין של חול, שוודאי זה של גויים. זה ודאי שאסור. ודאי, ודאי שעשו. כל השיבס וזה... שיבס זה מה זה? שיבס זה לא יין. אבל נגיד, עשו וויסקים כששמו קבר שלנו בתוך הבדל. אתה יכול לדעת ששמו אותו בחביות של יין? נכון. אתה מעלה פה שאלה שיש הרבה יהודים, מה שנקרא יהודי העולם הגדול, נוסעים בדיוטי פרי וקונים, באים עם בקבוקים. אומרים, זה קשר, למה זה קשר? סיפרו לי, כולם נוגעים לשתות את זה. ככה התשובה, כולם שותים את זה. את כל אחד שאתם תביאו לו, שהוא מביא ככה כל מיני בקבוקים מהדיוטי פרי, תשאלו אותו, אין כשרות הרי. אז הוא אומר לך, למה זה כשר? תסמוך עליי, כולם שותים את זה. כולם שותים את זה, זה האמירה הכי הכי יצר הרע שיש בשתייה הזאת. מה זה כולם שותים את זה? תבדוק אם זה כשר או לא כשר. חלק מהמת גדול מהמשקאות האלה לא כשרים. נכון, יש ויסקי ששמים אותו בתוך חביות של יין, והוא מקבל טעם של היין. יש כל מיני משקאות שמשתמשים שם, כל מיני משקאות שמשתמשים איתם באלכוהול שעשוי מיין. כל מיני, הדברים לא פשוטים. לא לקבל את הדברים ככה, כולם שותים. מי שרוצה, אפשר לברר, יש חוברת, יש לי תקליטור מסודר, שאנשים עשו עבודה של בדיקה מעמיקה, שכל מיני משקאות, המשקאות היותר נפוצים. אין ספק שבדיוטי פרי יש אלפי משקאות. ולא לכל משקה אני יכול להגיד לך אם זה קשר או לא קשר. המשקאות הידועים יותר, המשקאות היותר מפורסמים, יש בדיקה של יהודים שעשו את הבדיקה וביררו האם זה מותר או אסור. טוב, אני חייב לרוץ לשיעור אחר, אז נסיים פה.